משחק הסודוקו שרובכם מכירים, והלוחות למשחק הסודוקו. אז מה הכוונה? אז למי שלא מכיר מהו משחק הסודוקו, פשוט, מי מכיר את המשחק? כמעט כולם מכירים. אז המשחק מורכב מריבוע של 9 על 9, שמחולק ריבועים מדלתיים של 3 על 3. במטרה לפזר עליו את המספרים מ-1 עד 9, 9 עותקים של מספרים 1 עד 9, כשבכל שורה יהיו מספרים מ-1 עד 9, בכל טור יהיו מספרים 1 עד 9, וגם בכל ריבוע יהיו מספרים מ-1 עד 9. האילוץ שיש הוא שכמה מהמספרים כאן כבר כתובים מראש, כבר מופיעים כאן, אוקיי? ולכן פה חייב להיות 2, וכאן צריך לשים מספר כאן וכאן וכאן וכאן, כשבריבוע הזה יהיו רק מספרים מ-1 עד 9, כל מספר מופיע פעם אחת, אף מספר לא הופיע פעמיים, וכן הלאה בכל ריבוע אחר, בכל טור ובכל שורה. ובמקומות שכבר מסומן, שם צריך להופיע מספר שמופיע. זו דוגמה לאותו תשבט שהוא פתור, חוזר את זה למי שאולי לא מכיר או שכח. אז אפשר לראות כאן שבכל שורה מופיע איזה סידור, אנחנו קוראים לזה תמורה או פרמוטציה, של מספרים 1 עד 9, כן הלאה בכל טור וכן הלאה בכל ריבוע. ויש כאלה חידוני סודוקו בעיתונים, בחוברות, החל מיותר קלים ועד יותר קשה. אז, אוקיי, הסיפור שלנו מתחיל בשני שחקנים, נקרא להם אליס ובוב, כי בתחום שבו אני עוסק בו, קריפטוגרפיה, מדע הצפנה, תמיד קוראים לגופים שמשתתפים שם השחקנים אליס ובוב. אז אליס ובוב, שניהם משחקים חידון, יושבים ופותרים חידוני סודוקו. שניהם פותרים אותו חידון. ובאיזשהו שלב אליס פעם אומרת, פתרתי, צריך לפתור את החידון שלי. ואז מה בוב אומר? לא מאמין לך, לא מאמין שפתר. זה מתקשר להרצאה הקודמת על מגדר. עכשיו, איך אליס יכולה להוכיח לבוב שהיא פתרה את החידון? עכשיו, פתרון אחד שהיא יכולה לעשות כמובן, זה להראות לו את הפתרון שלה. אבל יכול להיות שאליס רוצה לשמוע את הפתרון בסוף, והיא צריכה, רוצה לשלוח אותו לאיזשהו, לא יודע, לזכות בפרס, לא רוצה לגלות אותו לבוב. אולי בוב לא רוצה לדעת את הפתרון כי בוב רוצה לפתור את החידון בעצמו, זה כל הכיף, אם אליס תראה את הפתרון כבר היא הורסת לו. אז השאלה היא, איך אליס יכולה להוכיח לבוב שיודעת את הפתרון לחידה, אוקיי? בלי להראות לו את הפתרון עצמו. תחשבו על זה לרגע, אוקיי? אליס יודעת את הפתרון, איך יכולה לשכנע את בוב שהיא באמת יודעת את הפתרון, אבל בלי לחשוף לו את הפתרון, בלי לתת לו שום מידע לגבי הפתרון עצמו. זו השאלה. וכשחושבים על זה לרגע, זה נראה די בלתי אפשרי. איך אני יכול להוכיח שאני יודע משהו, בלי להראות את הדבר שאני יודע? עכשיו, זה מקרה פרטי של דבר שאנחנו קוראים לו במדעי המחשב, הוכחות באפס יחידה, אפס ידיעה, או באנגלית Zero Knowledge Proofs, שהכוונה שם להוכחה שעצם ההוכחה לא חושף שום מידע מעבר לזה שהטענה נכונה. לדוגמה, אני יכול להוכיח לכם שאני יודע להיכנס לאיזשהו חדר, אבל לא מראה לכם איך אפשר להיכנס, מה הקוד הסודי לאותו חדר. אוקיי? אני יכול להוכיח לכם שנגיד איזה מספר גדול, אני יכול לפרק אותו לגורמים ראשונים, מי שמכיר את זה, בלי להראות לכם את הפירוק עצמו. דוגמה, מספרים ראשונים, מספרים כולם מכירים כאן? כן. אז, לא יודע. מספר 15, מה הגורמים הראשונים שלו? מישהו רוצה להגיד לי? אחד מהילדים? 3 ל-5, כי 3 כפול 5 = 15. אז אני אכן רושם על הלוח איזה מספר ארוך שמלא פה את כל הלוח, ואני שואל אתכם מה שני המספרים הראשונים שאם נכפיל אותם לקבל את המספר הזה. זו בעיה קשה. ואני אומר לכם שאני יודע, אני יודע את הפתרון, אני יודע איך לפרק את המספר הזה לשני מספרים ראשונים. איך אני... פתרון פשוט שאני יכול להראות לכם, להראות לכם את שני המספרים, ואז כל ילד יכול להכפיל אותם, אולי ניקח הרבה זמן, מספרים מאוד ארוכים, אפשר להכפיל לראות זה התוצאה. אבל איך אני יכול לשכנע אתכם שאני יודע את הפירוק, בלי להראות לכם את הפירוק עצמו? וזה מה שהוכחות באפס ידיעה עושות. אבל הנה שאלנו כאן על משחקים, לא מספרים, אז נחזור למשחקים. אז דוגמה אחרת למשחק, כמערת עליבאבא. או לא הוכחה, אליס טוענת שהיא יכולה לפתוח, יש פה מערך או יש דלת, אליס טוענת שהיא יודעת לפתוח את הדלת. אליס נכנסת לתוך המערך ולא ברור לבוב באיזה צד, איך אליס יכול
הזכרות חצי, היא לא תוכל. זאת נורד לביבאבא, סליחה. ביד אחרת, איפה אפי, where's Waldo, אתם מכירים את זה? אז שוב, אליס ובוב משחקים במשחק, ואז אליס אומרת, אני יודעת איפה, אני יודעת איפה אפי. ואז בוב אומר לה, תחי, תוכיחי את זה, אבל היא, אוקיי, היא לא רוצה להראות לו איפה אפי, היא רוצה להוכיח לו את התשובה בלי להראות לו איפה אפי נמצא. את יודעת איפה אפי? לא, כי הצבעת ללוח, אבל בסדר, אני סתם צוחק. אז אוקיי, אז הנה, אוקיי, איך היא יכולה לעשות את זה כאן? אוקיי, אז יש פתרון אחד שהוא מאוד אלים, היא יכולה לקחת מספריים, לגזור את אפי ולהראות לו, הנה אפי, אם להראות לו שאר הדף, אבל בזה היא הורסת את הדף, נכון? היא לא, זה כבר אפשר לשחק במשחק הזה, היא יכולה לצלם את זה ולגזור ולהראות, אוקיי? פתרון אחר, שיותר דברים שאנחנו עושים, אליס תכין לוח מאוד מאוד גדול, יותר גדול מהגודל של הדף, ובתוכו חור שבדיוק בגודל של אפי, והיא תניח את הלוח על הציור כך שרואים רק את הציור של אפי בתוך החור של הלוח, אוקיי? עכשיו מה שחשוב פה, אם אני חוזר לשקף הקודם, שהלוח יהיה הרבה יותר גדול מהדף הזה. כי אם הלוח יהיה בדיוק בגודל הדף ואפי נמצא כאן, החור כאן, אז בוב ידע שבדיוק כאן נמצא אפי. אבל אם הלוח הוא בגודל, נניח כל המסך הזה, החור באמצע, והיא מזיזה את זה בדיוק שהחור יהיה מעל איפה שאפי, אז מהמיקום של החור, כשהלוח עצמו, הציור עצמו מוסתם אחרי הלוח, בוב לא ידע איפה נמצא הציור הזה. אוקיי, אז אלה דוגמאות לבעיות אלה. אז אנחנו רוצים איזושהי שיטה שבה אליס תוכל לשכנע שיודעת פתרון, בלי להסגיר שום דבר לגבי הפתרון. עכשיו, מה נדרוש מכזאת שיטה? וזו תכונות שאנחנו דורשים גם פחות יותר רציניות שמשתמשים בהן במדעי המחשב. כמה תכונות. תכונה אחת שאנחנו קוראים להן נכונות או שלמות, והכוונה היא שאם אליס יודעת את הפתרון, היא תוכל באמת להוכיח. אוקיי, לזה קוראים שלמות ש... אוקיי, ברור, חייבים ש... אוקיי, אחרי זה לא תהיה שיטת הוכחה נכונה. אז צריך שמי שיודע פתרון יוכל להוכיח. אוקיי? מה המשלים מהכיוון השני? קוראים לזה נאותות. אם אליס לא יודעת את הפתרון, אסור שתהיה מסוגלת להוכיח לבוב שיודעת פתרון. אם התכונות האלה לא מתקיימות, אז זו לא שיטת הוכחה בכלל. אנחנו רוצים שרק מי שיודע את הפתרון יכול להוכיח, ומי שלא יודע לא יכול להוכיח. התכונה הנוספת שהיא מיוחדת להוכחות באפס ידיעה, זו תכונת האפס ידיעה, או ה-Zero Knowledge, כמו אנחנו קוראים לה, והיא שההוכחה לא חושפת לבוב שום דבר לגבי הפתרון. כלומר, שעצם ההוכחה עצמה לא חושפת שום דבר. הצורה שבדרך כלל אנחנו מראים את זה, זה על ידי כך ש... נראה שבעצם מה שבוב רואה בהוכחה, הוא יכל לייצר בעצמו, הוא יכל לעשות סימולציה של זה בעצמו, הוא לא רואה שם שום דבר שהוא לא יכל להמציא בעצמו. אוקיי. עכשיו, למה הוכחות באפס ידיעה מעניינות? חוץ מפתרונות של סודוקו או איפה אפי, אז יש איזה הרבה שימושים במדעי המחשב. טוב, א', הדבר הראשון זה מעניין, כי, אוקיי, זו משימה שנראית בלתי אפשרית לכאורה, או מאוד קשה, אז מעניין לפתור אותה. זה אחד הדברים שקורה בתחום שלנו, אנחנו חושבים על חידות או על בעיות, מנסים לפתור אותה, הרבה פעמים יש לזה שימושים מעשיים לדברים. אפליקציה אחרת שיש לזה, דוגמה בקשר של סיסמאות, אני רוצה להוכיח שאני יודע את הסיסמה, להיכנס לאיזשהו מקום, בלי לעשות את הסיסמה עצמה או בלי לשמור בצד השני. תחשבו קודם שנניח אני רוצה להיכנס לאיזשהו בסיס צבאי סודי, אוקיי? יש סיסמה, רק מי שיודע אותה יכול להיכנס, אבל היא כל כך סודית שאפילו שומר בשער שהוא אסור לדעת מה הסיסמה הזאת, אוקיי? אז איך אני יכול להוכיח לו שאני יודע את הסיסמה בלי להזכיר את הסיסמה, בלי לחשוף את הסיסמה לשומר, אוקיי? או להגיד לו, תשמע, אני יודע מה שיש שנמצא כאן בפנים, תן להיכנס בלי שאתה עצמך תדע מה קורה שם בפנים. זו דוגמה של צבא, אבל תחשבו גם על מערכות מחשב, אני רוצה להיכנס איזשהו חשבון מחשב שלי עם סיסמה, ויש איזשהו שרת שמאשר לי להיכנס או לא להיכנס, איך אני יכול לזהות עצמי ולהיכנס לשרת בלי לחשוף את הסיסמה שלי? עכשיו, למה זה חשוב לא לחשוף לשרת את הסיסמה שלי? כי המון פעמים הקרים פורצים לשרתים וגובים משם את כל הסיסמאות.
תחשבו על מצב שבו נניח אתם נותנים סיסמה לאיזשהו, אתה יודע, שירות משלוחי פיצה שכונתי או משהו כזה, פורצים אליו, אתם השתמשתם באותה סיסמה גם לבנק שלכם. עכשיו, אותו שירות משלוחי פיצה, אין לו מערכות הגנה חשובות, כי הוא אומר, מה זה סך הכל פה? פיצה לעיה. זה לא מקום חשוב במיוחד. פורצים אליו, לוקחים את הסיסמה שלכם, ואתם השתמשתם אותה סיסמה גם לבנק, ואז מי שפרץ, הוא גנב את הסיסמה שלכם לשירות הפיצה, מסוגל גם לפרוס לחשבון בנק שלכם. אז כעיקרון, אוקיי, צריך למצוא שיטות, אוקיי, עדיף למצוא שיטות שבהן אוקיי, פריצה לשרתים לא תסגיר את הסיסמאות של האנשים ולא תאפשר להזדהות למקום אחר. והדברים האלה מתבססים על הוכחות באפס ידיעה בחלקם. לפחות הקונספט נראה דומה. אוקיי, ועוד דבר שמשתמשים בו הרבה, אבל יותר קשה להסביר, שתוכניות מחשב יוכיחו שמתנהגות כמו שצריך, שמתנהגות לפי איך שהן אמורות להתנהג ולא מנסות לרמות. הרבה פעמים מה שקורה שתוכנית מחשב אחת מדברת מול שנייה, אחת שייכת לי, אחרת נגיד לבנק, אני צריך להוכיח לו שאני לא מרמה, אני עובד לפי מה שצריך, ולהוכיח את זה בלי לחשוף יותר מידע, וזה קצת מסובך, אנחנו נשאר בענייני המשחקים. אוקיי. אז איך אנחנו נוכיח ידע של פתרון סודוקו בלי לחשוף את הפתרון עצמו? אז תגידו לי את השני עוזרים שעזבו לי בהתחלה, ואני אפשר את הפתרון בעל פה. עכשיו פה יש פרס לסודוקו, ואם הייתם, מי שיכול לגמור פה, אבל למדת הראשון פה בהרגעת. אז זה מאוד מאוד קשה. אבל אנחנו הצלחנו לפתור אותו, וכשאנו פה פתרון בסוף. עכשיו אני טוען שאני יכול לפתור את הפאזל הזה. Okay? אתם רוצים לוודא שאני יודע את הפתרון, אבל לא רוצה שאתם ידעו מה הפתרון, אני אשאיר את זה בסוף. השיטה שעשינו את זה הייתה עם קלפים, חסיד. פיזרנו כאן על הלוח, הלוח הוא בצורה של משחק הסודי. ופיזרנו עליו קלפים בצורה הבאה. בכל מקום שפעם הופיע מספר גלוי, נגיד פעם הופיע 8 במקום השלישי בריבוע הזה, שמנו כאן קלף גלוי. בשביל מי שרוצה לבוא לבדוק, אחד מהם מדהים עכשיו. מה מידע לך שזה... אני לא רוצה מישהו מאלה שעזרו לי, אבל אם מישהו יבוא לבדוק, ואחד הילדים רוצה לבוא לבדוק? יופי. פה ידעתי בוב, ואני הוכיח עכשיו שהפאזל. אני לא רוצה להראות את השיטה, אני שמתי נגיד אחד. אני מערבב אותם שלא תדע את הסדר.
עכשיו נמשיך עם זה עם השורה השנייה. בדיוק נעצור אחרי השנייה, כי אין לי, אנחנו לא רוצים לעשות אותו כל הזמן. אבל שוב, אני מערבב אותם טוב טוב. נסדר אותם. 3, 8, 6, 9, 5, 4, 2, 7. אוקיי. ונניח שהיא נומינלית, באמת, כל השורות יחד, אנחנו לא נמשיך את זה. תודה רבה. עכשיו... יש סיכוי שאני משקר. אז בואו נעשה לנתח את השיטה. זו השיטה. אז מה התכונות? אני אקשב מוקלות אחד. מה לגבי נכונות? אם אני יודע את הפתרון, האם אני אצליח לשכנע אותה? אז כן, נצליח, כי נשיגו את הפתרון הנכון. עכשיו, לא משנה אם תבחר שורות, בכל שורה שם את המספרים 1 עד 9. אם תבחר טורים, בכל טור שם את המספרים 1 עד 9. וכנ"ל בכל, בכל ריבוע. אז בכל אחד מהבחירות שהיא תעשה, כל האפשרות שנפתח לה יהיו מספרים 1 עד 9, תמיד היא תגיד לי זה בסדר. אז יופי. אם אני אומר לסוגים את הפתרון, באמת תשכנע אותך. עכשיו, מקפוץ שנייה על זה, בואו נעבור לגבי ה-FCDA. האם בשיטת ההוכחה הזאת, אני לימדתי דניאל משהו לגבי הפתרון? אפשרות אחת זה לבקש ממנה לפתור עכשיו, ולראות אם יותר קל מאשר קודם. אפשרות אחרת, אני לא לימדתי אותה שום דבר. למה לא לימדתי שום דבר? בעצם, מה היא ראתה? כל פעם, לגבי כל שורה, היא ראתה סידור אקראי של המספרים 1 עד 9. ויש לי בעצם כאילו מיינתי את המצאת המפני סדר. בעצם ראתה פה משהו שלא קשור בכלל לפתרון. אפשר אפילו להגיד שהיא בעצמה יכלה לסדר את זה. מה שהיא ראתה היא יכלה לייצר בעצמה. היא בעצמה יכלה לסדר את המספרים 1 עד 9, ולראות, זה לא יראית לשום דבר חדש. אז נראה שהיא לא למדה שום דבר חדש לגבי הפתרון, זו תכונת ה-Zero Knowledge. אוקיי? מה לגבי נאותות? האם אני יכול לרמות אותה? אז האמת שאני יכול לרמות אותה, אבל יש סיכוי מסוים שהיא תתפוס אותי. איך יכלתי לרמות? נניח שלא ידעתי פתרון. זאת אומרת שבאחת השורות, לפחות באחת השורות, או באחת העמודות, או באחת הריבועים, לא הצלחתי לסדר כך שיהיו המספרים בין 1 עד 9. לדוגמה, שבאחד הריבועים היו שני פעמים מספר 1, ומספר 7 לא הופיע אף פעם. אוקיי? עכשיו, נניח שאני לא ידעתי לפתור את ה... לסדר את זה כמו שצריך. אוקיי? מה הסיכוי שדניאל תתפוס אותי? אם הצלחתי לעשות פתרון שהוא... המקרה הכי, הכי טוב בשבילי בתור רמאי, והכי קשה בשבילה בתור מי שמנסה לתפוס אותי, לבדוק אם אני רמאי או לא, הוא שאני טעיתי רק באחת מאפשרויות, נניח רק, רק בתורים ולא בשורות ולא בריבועים. במקרה הזה, אם הייתה מבקש ממני לפתוח תורים, היא הייתה תופסת אותי, ואם הייתה מבקש ממני לפתוח את השורות או הריבועים, הכל היה נראה בסדר. אולי זה מה שקרה פה, אוקיי? אבל אני לא יודע מראש אם היא תבקש ממני לפתוח את השורות, התורים או הריבועים. כל אחת מאפשרויות יתאחר. אז מה ההסתברות שאני אצליח להתחמק מזה שהיא תתפוס אותי? אם אני נחש מראש, מה היא תעשה? אבל היא בוחרת בהקראה, אז מה ההסתברות שהיא... אוקיי. מה ההסתברות שאני אצליח להתחמק מלהתאפס? נראה כמו שליש, כי יש שיטה אחת, סליחה, שני שליש, ההסתברות שלי להתחמק היא שני שליש, וההסתברות שלי להתפוס אותי היא שליש. כי אם אני לא יודע את הפתרון, נניח אני טועה פתרון שלי לא טוב מבחינת ריבועים, אוקיי? היא תתפוס אותי אם היא תבחר לבדוק את הריבועים, ואני אצליח להתחמק אם היא תבחר לבדוק את השורות או את הטורים. אז בשתיים מתוך שלוש אני אצליח להתחמק, באחד מתוך שלוש אני אצליח לתפוס אותי. אוקיי, אז המצב הוא כזה בינוני, בהסתברות שליש אני מצליח לרפא. בהסתברות שליש היא תתפוס אותי, בהסתברות שני שליש אני אצליח לרמות. אוקיי? אז איך אנחנו נעשה את זה, אם אני לא משוכנעת? נחזור על כל התהליך עוד פעם. מה זאת אומרת נחזור על כל התהליך עוד פעם? עוד פעם. עשינו את זה עכשיו, עכשיו היא אומרת, אני לא משוכנעת, נעשה את זה עוד פעם. עוד פעם, אני מסדר, ועכשיו שוב היא בוחרת בהקראה שורות, טורים וריבועים. עכשיו, מה ההסתברות שעכשיו אני אצליח לרמות? עכשיו ההסתברות היא כבר, אוקיי, יש לי שני שיש הסתברות להצליח הפעם הראשונה, ושני שיש הסתברות להצליח הפעם השנייה. אם היא תתפוס אותי אפילו באחת משני המקרים... למה שאתה מנסה שוב לעשות שורות? זאת אומרת, זה יורד לחצי. אוקיי, לא, העניין הוא ש... לא, לא, אם אנחנו חוזרים, אם אני מסדר לחדש פתרון חדש, כאילו, טרי, אם אני יודע שלא תשאל עוד פעם לגבי שורות, אז אני בטוח ארמה בשורות. אוקיי, אז בגלל זה חייבת גם פעם השנייה לשאול אותי גם לגבי השורות, גם מתכן שאל לגבי השורות, אחרת אני...
אוקיי, אז אם עובדים בצורה הזאת, אפשר בצורות יותר טובות, בצורה הזאת, בכל פעם התופסתי בהסתברות שליש, אני מתחמק בהסתברות שני שליש, הסתברות שאני אצליח לרמות פעמיים היא שני שליש בחזקת 2, שזה 4 ו-9, שזה בערך 45%, אם אני אחזור על זה 10 פעמים, ההסתברות כמובן שיורדת משהו כמו 1.7% פתרון. עדיין יש פה כמה דברים שאפשר לעשות לשפר אותם, וזה אחד הדברים שאנחנו דווקא אוהבים לעשות עם מדעי המחשב. קודם כל, אנחנו בודקים היתכנות, כלומר, אנחנו רוצים לראות שיש אפשרות לפתור את הבעיה. אז פתרנו את הבעיה, איכשהו אני יכול פה, איכשהו אפשרות להוכיח שאני יודע פתרון לסידוק. עכשיו אנחנו נסים לשפר את זה, אוקיי? לעשות פתרון יותר טוב. עכשיו, במה אפשר לשפר? א', להשתמש לא בהרבה קלפים, אבל כאן כבר השתמשתי נראה מספר מינימלי של קלפים, כאילו קלף על כל ריבוע, זה הכי טוב. דבר אחר שכאן היה ברור שהוא די מעיק זה ערבובים. להתחיל לעשות ערבוב של הקלפים, זה לוקח, דורש מאמץ, אוקיי? אפילו כאן הפסקתי אחרי שתי שורות, לעשות את זה 9 פעמים זה לוקח מאמץ, ואחר כך עוד פעם, כי בודקתי עוד פעם ועוד פעם זה די מאמץ. הייתי רוצה להוריד את מספר הערבובים. ועוד דבר שהייתי רוצה לראות, להוריד זה הסתברות הרמאות. בשיטה הזאת אני החלטתי לרמות בהסתברות שני שליש, אולי אפשר לעשות שיטה אחרת שבה ההסתברות שלי לרמות היא יותר נמוכה, היא יותר קל לתפוס אותי. אז במצב הזה באמת ישבנו את החבר'ה שעבדו על זה, וניסינו למצוא שיטות יותר ויותר טובות. אז זה דוגמה, אז זה כמה שיטות, זו השיטה שאנחנו ראינו פה. בכל שיטה יש כמה קריטריונים, מספר הקלפים שמשתמשים בהם, מספר הערבובים, השאפלס, ומה ההסתברות של רמות. אז נגיד בשיטה שהראיתי כאן, יש 9 בריבוע, כמו 81 קלפים, יש, זה גודל הלוח כאן. מספר הערבובים שצריך לעשות בשביל להוכיח לה זה 9, וההסתברות שנצליח לרמות היא 2/3. יש שיטות אחרות שעשינו, שבהן יש מספר הקלפים 243, שמנו 3 קלפים. השיטה הזאת היא אופטימלית מבחינת ההסתברות טעות שהיא רק תשיעית, אבל צריך 27 ערבובים, שזה די צריך רק באמת קשה. בשיטה הזאת היא הסתברות טעות יותר גדולה קצת, יש לנו את פרמטר C שעושים C פחות 1 ערבובים, והסתברות הטעות היא תשיעית, או 8/9 פלוס C. אז אפשר לעשות פרמטרים שעושים את זה שיהיה בצורה אופטימלית, וכן הלאה וכן הלאה. זה גם קצת, אוקיי, זה משעשע ומאתגר, דווקא החוקות המתמטיות פה נעשו די מסובכות בהמשך. זה נראה כמו משחק, הרבה פעמים המשחקים האלה מובילים לשימושים פרקטיים. כמובן שאנחנו אוקיי, אף אחד לא הולך להשתמש בזה ברצינות, אוקיי? אבל זה מוביל לאפליקציות שבאמת משתמשים בהן. עכשיו רק אני אראה פה דוגמה איך עושים את ההוכחה, את פרוטוקול 2. פרוטוקול שמוריד ההסתברות טעות לתשיעית, אז יש וריאציה על זה, אבל צריך לעשות הרבה, כאילו, ההוכחה פה שזה עובד היא הרבה יותר קשה. אז פה, אוקיי, הכנו בבית לוח סודוקו כזה, זה פאזל, שימו לב, גם פה רשום קשה מאוד, רק קשה, לא קשה מאוד. ועכשיו, כמו קודם, אנחנו שמים את הקלפים, כעת אנחנו שמנו 3 קלפים על כל ריבוע, אוקיי? ואז מי שבודק בוחר קלף אחד מכל שלישייה ויוצר ערימות מכל אחד מהטורים, שבוחר קלף אקראי מכל אחת השלישיות, אחר כך בוחרים קלף מכל טור, קלף שורה, כל שורה, קלף מכל ריבוע, ואז מקבלים 27 כאלה בקטות, אחת מכל טור, שורה וריבוע, בוחרים שכל אחת מספרים 1/9, ואם מישהו מנסה לרמות, יתפסו אותו בהסתברות 8/9, והוא יצליח לרמות בהסתברות שיעית רק שהיא ביותר קטנה. איך מצליחים לרמות כאן? אז ייקח לי שנייה לחשוב, הזמן נגמר, אז בואו נחשוב ביחד, אתה תחשוב. איך אפשר? תראה, אפשרות אחת... כן, אפשרות אחת לרמות פשוט. אתה לא יודע למה, כשנשים פה 2/1, 1/2, פה 2/2, 1/1, יש שתבחר מפה בדיוק לפי שייצאו את התנועה של מספרים ברוטציה. אבל זה אנחנו, כמעט סיבורי שהזמן נגמר מתחילה הרצאה אחרת, אז אני אעשה, אפשר לדבר על זה אחר כך. אוקיי, אז עד כאן, מקווה שעניינתי אתכם, רק שנייה, לסיכום, אוקיי?
גם משחק פשוט אפשר לנתח באופן רציני. ההתנהגויות של שחקנים הוא משחק מאוד דומות להתנהגויות של גופים, מחשבים בעולם האמיתי. ומדעי המחשב בכלל ותורת הספנה בפרט מאפשרים פתרונות לבעיות שלכאורה נראות בלתי אפשריות, וזה חלק מהעניין בתחום הזה. אז תודה ולהתראות באירועים אחרים.